לא כולם אוהבים להתאמן, לא כולם נהנים מלהרים משקולות או לרוץ 5 פעמים בשבוע, אבל כולם רוצים להיראות טוב ולהרגיש טוב. אז מה עושים? הכירו את אימוני EMS 20 דקות פעם בשבוע, זה כל הסיפור. אז מה זה בכלל EMS? מדובר בטכנולוגיה מהפכנית שכבר כבשה את העולם ומוכחת מחקרית כמשפרת ביצועים. הטכנולוגיה שולחת פולסים חשמליים עדינים שמעוררים את השריר בדיוק כמו שהמוח עושה את זה באימון רגיל, רק בלי עומס, בלי כאב ובמינימום מאמץ. אימוני EMS מתאימים במיוחד למי שסובל מכאבי גב, ברכיים, עייפות, ואפילו לאנשים שרק רוצים להיראות טוב, להרגיש טוב, אבל פחות מתחברים לאימונים אינטנסיביים בחדרי כושר של 4 פעמים בשבוע. אצלנו, ב-EMS Easy Fit, תקבלו ליווי אישי, סטודיו מצויד, מאמנים מוסמכים ואווירה משפחתית שלא תמצאו בשום מקום אחר. אני מזמינה אתכם לאימון ניסיון בסטודיו שלנו, או ברמת ישי, או בקריית מוצקין. תבואו, תתרשמו, תרגישו בהבדל כבר מהאימון הראשון, ואם תרצו נספר לכם על החבילות המיוחדות שלנו, ותקבלו מאיתנו 4 חודשים במתנה במסגרת מסלול שנתי. לפרטים נוספים, לחצו כאן למטה.